וואו, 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 מה זה פה? מה זה, אחי? מה זה? לירוי, מי זה תפוזי? שנייה. מה זה, אחי? הוא צופה... לירוי, יודע מי זה תפוזי הזה? אחי, מה, אתה צופה בלייב של דה כהן, אחי? לא שאני יודע מי זה תפוזי, אחי יקר. למה הוא בלייב? והקראיזי הזה? יש ריברט? לא, הוא לא מכיר אותו. יש ריברט! מה, תפוזי בלייב? לא, אני בלייב ביוטיוב. לירוי, בוא כנס... אז רובירה, תגיד, אתה רוצה להתחבר לך לחשבון טיק טוק בסטודיו? נעשה לייב? אתה גם תעשה לייב. אין לך להתחבר שהוא יתחבר לי למשתמש ויעשה לייב. לירוי, בוא תהיה גבר אם תפתח לייב גם. בוא, לירוי. מה זה? אם כבר אני עושה בעמוד השני שלי, הבנוי. נו, כן, נו. אז יאללה, בוא לייב, נו, יאללה, גם אחי, תעזוב את הדברים האדיטים האלה, זהו. כן, אחי, תקשיב, סרטונים זהו, עשית 200 סרטונים, שילך להזדיין קיבינימט הדקוין הזה והאלב הזה. לא, מה?